שלום לכולם, אתם איתי פה ב creative angels.co.il והיום אני אלמד אתכם ב-Tip of the week איזשהו טיפ נחמד שיכול לעזור לכם ספציפית בפוטושופ עם כלי הפנטול. אז יש איזושהי בעיה שחוזרת על עצמה שאני נתקל עם תלמידים שלי שכשהם לוקחים את הפנטול והם מתחילים בעצם לצרוב את האובייקט הם נתקלים במקום בצריבה נקייה באיזשהו אזור כזה מכוער ואדום. זאת אומרת, בעצם זה תוחם להם את כל הצריבה שלהם. לא משנה מה הם עושים, הם יוצרים רק צורות והם לא יוצרים צריבה רגילה ונקייה. אוקיי, אז בשלב הזה אפשר להילחץ או אפשר לדעת איך יוצאים מזה כמו גדולים. אז בעצם מה שאנחנו רואים פה זה לא צריבה רגילה של פנטול, לא צריבה רגילה של אובייקט, אלא צורות. הצורות האלה, בעצם אנחנו יכולים להיפטר מאיתן בקלות. קודם כל אנחנו לא חייבים להיפטר מהן, אולי אנחנו צריכים אותן. לדוגמה, אם אנחנו רוצים לעשות לוגו, כי זה בוא נגיד אולי לא וקטורי, אם אתם רואים זה פיקסלי ולא וקטורי, אני גם אסביר ב-Tip of the week בהזדמנות אחרת. בקשר לווקטורי ופיקסלי, אבל כרגע אנחנו יכולים, אם אנחנו רוצים ליצור לוגוים, צורות או איזה שהם קישוטים או רקעים מעניינים על ידי הצורות האלה. אבל איך אנחנו נפטרים מהם? אז אנחנו יכולים לראות שבאזור השכבות, בעצם ברגע שיצרתי את הצורה הזאת, אני יצרתי שכבה שבעצם זה יוצר לנו שכבת צבע לפי המסלול שלנו. אז בואו נזרוק את השכבות האלה לפח וניקח את הפנטול, אבל הפעם למעלה יש לנו שני כפתורים. במקום שכפתור ה-shape layers, שבעצם יוצר לנו את המתחם הזה, האדום או כל צבע אחר, זה לא משנה איזה צבע, אנחנו נלחץ על path, זאת אומרת על מסלולים. טק, לחצנו על מסלולים. בעצם כבר אין לנו את החלונית צבע הזאת פה, ואנחנו מתחילים לסמן באופן רגיל, כמו שאנחנו יודעים, את האובייקט שלנו, נכון? אז טוב, עד הפעם הבאה אני מניח שזה יכול לפתור לכם כמה או כמה בעיות מעצבנות, ושתוכלו להמשיך לעבוד, מקווה שעזרתי, ונתראה. ביי.